יצחק. אומר רש"י, ואלה תולדות יצחק, יצחק ועשיו האמורים בפרשה. אברהם הוליד את יצחק, על ידי שכתב הכתוב יצחק בן אברהם, מוזכר כלומר אברהם הוליד את יצחק. לפי שהיו לצני הדור אומרים, מאבימלך נתעברה שרה. שהרי כמה שנים שעתה עם אברהם ולא נתעברה ממנו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? צר כלסתר פניו של יצחק דומה לאברהם, והעידו הכל, אברהם הוליד את יצחק. וזהו שכתב כאן, יצחק בן אברהם היה. שהרי העדות יש, שאברהם הוליד את יצחק. טוב, אחר פירוש רש"י, אלה תולדות יצחק, אברהם הוליד את יצחק. אבל יש, ואלה תולדות יצחק בן אברהם. רש"י בהמשך הפרשה מביא, ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו, ויעתר לו השם. אומר רש"י, למי הקדוש ברוך הוא להעתר? ויעתר לו. לא ולא לה. שאין דומה תפילה של צדיק בן צדיק לתפילה של צדיק בן רשע. זאת אומרת, מי גרם שהתפילה של יצחק תתקבל? אברהם. כי זה צדיק בן צדיק, לא התפילה של רבקה. אז ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אתה יודע מה גרם ליצחק שנולדו לו ילדים? אברהם הוליד את יצחק. אברהם גרם, בגלל שהוא היה אבא של יצחק, אז הוא גרם שיהיה ליצחק תולדות. אברהם הוליד את יצחק בגלל שהוא צדיק בן צדיק. התפילה של יצחק התקבלה בגלל שהוא צדיק בן צדיק. לכן כפל, אברהם הוליד את יצחק. זה פירוש אחד. פירוש שני, מה נזכרו להגיד את זה כאן? ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. למה נזכרו להגיד? רש"י אומר, בגלל שהיו לצני הדור אומרים, אבימלך נתעברה שרה, למה היו צריכים להגיד את זה כאן? רק שכתוב שהקדוש ברוך הוא, בהתחלה, אברהם ויצחק היו דומים אחד לשני. אבל אחרי זה, אברהם ביקש שיהיה זקנה בעולם. אברהם אמר, האדם הולך ברחוב, פוגש אותו מישהו, אומר לו, אני דיברתי איתך אתמול, אתה יצחק, זה, אבל לא, אני לא יצחק, אני אברהם. אבל אם מישהו הולך ברחוב, רואה את יצחק, אומר לו, אברהם, רגע, אני דיברתי איתך אתמול, אומר לו, אני אברהם, לא יצחק. אז כולם היו מתבלבלים ככה. בא אברהם וביקש זקנה. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, ממך אני מתחיל. ואברהם זקן בא בימים. אז הזקנה הייתה אצל אברהם. כשאברהם היה זקן, אז כבר היה הבדל בין אברהם לבין יצחק. כבר לא הכירו, כבר היה סימני היכר. יצחק עדיין צעיר, אברהם מבוגר, הוא רואה שהוא מבוגר. אז כבר אברהם ויצחק הם לא דומים אחד לשני. אבל יצחק, אחרי שהוא כבר, יצחק בן 60 שנה בלדת אותם, בן 60, המשנה אומרת, בן 60 לזקנה. אז אם הוא זקן, אז הוא שוב פעם מתחיל להיות דומה לאברהם אבינו. אז לכן רש"י מביא את זה כאן, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, בגלל שכאן הוא עוד פעם הולך להיות בן 60, ובן 60 לזקנה, אז הוא עוד פעם דומה לאברהם אבינו. לכן רש"י מביא שוב פעם, שצר כלסתר פניו של אברהם דומה ליצחק. פירוש נוסף, פירוש שעברנו את זה בשנים שעברו, יש אדם שהוא עני, ויש לו קרוב עשיר. העני מתפאר בזה שיש לו קרוב עשיר, אבל העשיר לא מתפאר בזה שיש לו איזה קבצן שמה שעושה שנולך ומקבץ נדבות. הוא לא אומר, כן, אתה יודע, יש לי זה. אבל העשיר, העני, אומר, מה, אתה לא יודע, זה וזה, הוא דוד שלי, קרוב שלי, איזה, איך קוראים לו, אוהבי עשיר רבים, איך כתוב שם? אוהבי עשיר רבים, כולם אוהבים את העשיר, אז יש לו הרבה, אבל העני, אף אחד לא אוהב להיות זה, אף אחד לא מחפש את הקרבה שלו. כן כתוב, ויישגב אביון מעוני ויישם כצאן משפחות. כשהקדוש ברוך הוא מוציא את האביון מעוני, ויישגב אביון מעוני, פתאום ויישם כצאן משפחות. פתאום כולם מוצאים איזה קשר משפחתי לעני הזה. אני קרוב שלו, אני גיס של זה. אני, איך פתאום? 50 שנה אנחנו קרובים, לא שמענו בכלל על קרבה כזאת. 50 שנה היה עני, היה אביון, אבל פתאום ויישם כצאן משפחות. טוב. אותו הדבר באבא ובן. אם הבן הוא ככה פשוט, ואבא שלו חכם, אז הוא אומר, אני הבן של... אבל להפך, אם האבא פשוט, והבן חכם, אז האבא אומר, אני הבן של זה וזה. אצל אברהם, האבא של זה וזה. אצל אברהם ויצחק, שניהם היו מתפארים אחד בשני. אברהם היה אומר, אני אבא של יצחק. יצחק היה אומר, אתה יודע מי אבא שלי? אבא שלי זה אברהם אבינו. ואלה תולדות יצחק בן אברהם. יצחק אומר, אני הבן של אברהם. אברהם אומר, אני הולדתי את יצחק, בן חכם ישמח אב. כל אחד מתפאר בשני. פירוש נוסף, ואלה תולדות יצחק בן אברהם.
יצחק, זה מלשון צחוק, עשה לי אלוהים. מלשון צחוק, מלשון שמחה. כמו כל השומע יצחק לי, מלשון חדווה, מלשון שמחה. ואלה תולדות יצחק, אתה יודע, השמחה שיש לבן אדם, זה מחמת בן אברהם. אברהם זה השורש האמונה בעולם. השמחה של הבן אדם, זה אם יש לו אמונה. זה בן אברהם. אלה תולדות יצחק, זה נובע מאמונה. אבל אברהם, תדע לך, שלא יבלבל את המוח בן אדם, יגיד לך, אני מאמין, מאמין. אתה באמת מאמין? אז בוא נראה אותך. אם אתה מאמין, אברהם הוליד את יצחק. מישהו מאמין, אז הוא צריך להיות שמח. אין בן אדם שיגיד לך, אני מאמין, והוא עצוב. אם הוא עצוב, אז הוא לא מאמין. אם הוא מאמין, הוא לא עצוב. זה יש במים, זה לא יכול להסתדר אחד עם השני. גם אם הבעיה היא כל כך גדולה, הקדוש ברוך הוא יותר גדול מהבעיה, הוא יכול לפתור את זה. אין כזה דבר. וגם העצב, לנשון אקדם, אדם שהוא עצוב, לא עובד עבודת זמן. כן? אז זה אברהם הוליד את יצחק, זה היינו הך. אברהם הוליד את יצחק. עכשיו, ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו. תראו דבר יפה. אומר רש"י, מה זה ויעתר? הרבה והפציר בתפילה. מה זה הרבה והפציר בתפילה? כמה תפילות הוא התפלל? אז ראית בספר פרפראות לתורה, הוא הביא בשם המגלה עמוקות. כתוב שרש"י מביא בפרשת ואתחנן, שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. אומר רש"י שם, מה זה רב לך, אל תוסף דבר אליי? אל תפציר בי, שלא יאמרו כמה קשה הרב שהוא יותר מדי סרבן. אל תפציר בי. אז רש"י אומר, שמשה הפציר בקדוש ברוך הוא. כמה תפילות משה התפלל? 515. זאת אומרת שלהתפלל 515 תפילות, זה נקרא להפציר. ואז שמה הקדוש ברוך הוא אמר רב לך. אבל כאן לא היה עניין של רב לך. אז כאן כשכתוב ויעתר יצחק, ורש"י אומר, הרבה והפציר בתפילה, זאת אומרת שהם התפללו והתפללו והתפללו והתפללו, ולא אמרו, טוב, זה כנראה שהקדוש ברוך הוא לא רוצה לשמוע את התפילה שלנו. לא עשו חשבונות. הרבה והפציר בתפילה, הרבה והפציר, עוד תפילה ועוד תפילה ועוד תפילה. זה האדם צריך לדעת, לא להתייאש, לא להתייאש. לפעמים אי אפשר לדעת כמה מכסה של תפילות הקדוש ברוך הוא קצב בגלל שהוא רוצה באמת להשפיע על הבן אדם הזה טובה. אבל תתפלל. אדם מתפלל ומתפלל ומתפלל, כמו שאומרים, קווה אל השם, חזק ויאמץ ליבך וקווה אל השם. עוד פעם, תקווה ותחזור ותקווה ותחזור ותקווה, בלי להתייאש. כמה זה גימטריה יצחק? כמה זה גימטריה יצחק? 208. כמה זה גימטריה רבקה? 307 פלוס 208, 515. יצחק רבקה 515. ללמד אותך, כמו 515 תפילות הם התפללו, וככה הם זכו, הנה. כן, אבל צריך עוד אחד, כל דבר. ככה זוכים, 515, זה הערבה ויפציר, יכול להיות שהתפללו עוד, אבל זה הערבה ויפציר בתפילה. כן, כן, יאללה, יאללה, יאללה. שאומרים, לא נענה. היה עניין אחר. טוב, יש בהמשך הפרשה, הפרשה מלאה מאוד. ויאמר יעקב, ויזד יעקב נזיד, ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. ויאמר עשיו אל יעקב, הראיתני נא מן האדום האדום הזה, כי עייף אנוכי, על כן קרא שמו אדום. ויאמר יעקב, מכרח היום את בכורתך לי. ויאמר עשיו, הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה? ויאמר יעקב, משמע לי, אמכור את בכורתו ליעקב. יעקב נתן לעשיו, ויעקב וילך, ויבז עשיו את הבכורה. קודם כל, הר"ן, דיברנו עליו השבוע, הוא שואל, יעקב רצה לקנות את הבכורה? מה יעקב נזכר היום? ויאמר יעקב, נכרה כיום את בכורת החלי, בוקר טוב. בן כמה הם היו? ויגדלו הנערים, נכון? היה בן 15. עד גיל 15, למה לא? אתה רוצה שיהיה במצווה? נו, כבר לפני שנתיים התחלת לעשות את המכירה הזאת. למה יעקב נזכר דווקא היום לבקש את הבכורה מעשיו? שאלה אחת. שאלה שנייה, תגידו אתם, זה באמת הוגן? שאתה תופס את הבן אדם בשעת החוגשה שלו, שהוא ככה בא עם הלשון בחוץ, והוא ככה... אדוני, או שאתה מוכר, או אני לא נותן לך. והוא היה ככה, תפס אותו בולמוס, אני חייב את זה היום. זה לא פייר. והוא עוד משביע אותו, שהוא לא יוכל להתחרט. תהיה הוגן. בוא, שאני רגוע, לא רעב ככה, ולא תפס אותו בולמוס של רעב, וכך תמכור. בישוב הדעת. אומר הר"ן חידוש גדול בדרשות.
יעקב באמת, הוא רצה את הבכורה, אבל הוא לא היה הולך לעשות כזה דבר לעשיו. הקדוש ברוך הוא יסבב את העניינים. הוא יצא ראשון, אין מה לעשות. צריך להשלים עם רוע הגזירה במרכאות. אבל באותו היום, אברהם אבינו נפטר. וכל גדולי הדור, הגמרא אומרת בבבא בתרא, עמדו והספידו לאברהם. כל גדולי הדור, גם הגויים. כל גדולי הדור באים להלוויה של אברהם אבינו. איפה אדון עשיו? הלך להרוג את נמרוד. הלך, חמד את בגדי נמרוד החמודות, הלך והרג אותו. חמש עבירות עשה באותו יום, עבירות חמורות. האדון הזה, במקום ללכת להלוויה של סבא שלו, כל הגויים שמסביב באים להלוויה, והוא עסוק. מתחילים לשבת שבעה, והוא האדון מגיע. מה קרה? סבא נפטר. הוא, ראיתם פעם מישהו שמגיע לאוהל של האבלים? ישר הולך למטבח, מרים את הסירים, מה יש לאכול היום? תזרקו אותו ישר, או שתגידו, הבן אדם צריך טיפול נפשי דחוף. איזה בן אדם? משוגע. יעקב יודע, מישהו בכור, הוא ממשיך את השושלת של אברהם ויצחק. טיפש כזה ממשיך את השושלת של אברהם ויצחק. זה? זה שלא מעניין אותו בכלל הלוויה, מעניין אותו רק אוכל? אמר לו אדוני, עד כאן, 15 שנה חיכיתי בשקט. עכשיו לא שייך. זה לא מתאים בכלל שאתה תמשיך. אז מכרח היום את בכורתך לי. הסב אומר לו, הנה אנוכי הולך למות. ולמה זה לי בכורה? זאת אומרת, הסב לא מעריך את הבכורה. כתוב עד בסוף, ויעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים ויאכל וישת ויקום וילך ויבז עשיו את הבכורה. למה התורה כותבת כאן, אחרי שהוא הלך ויבז עשיו את הבכורה? כבר כתוב לפני כן, ויאמר עשיו, הנה אנוכי הולך למות ולמה זה לי בכורה? אז כתוב שהוא כבר ביזה את הבכורה. למה אתה צריך להגיד לי עוד הפעם, אחרי בסוף, ויבז עשיו את הבכורה? אז יש, אחרי שהוא אכל הוא ביזה. אז עד שכה הקדוש אומר, יפה. אבל ראיתי היום דבר יפה. זה בדרך רמז. עשיו, הרי הוא היה מרמה את כולם. יא, ואת אבא שלו היה מרמה, איך מעשרים את הטבע, איך מעשרים את המלח. את כולם הוא היה מרמה. אז עשיו, כשהוא הגיע לבית שם, הוא רואה את יעקב, מערבב את הנזיד עדשים, אז הוא אומר לו ליעקב, מה אתה זה? נזיד עדשים, תן לי. יעקב אומר לו, בכורה. אז עשיו אומר, מה זה בכורה? כתוב הרי שמי שמתעסק בפרשת עולה, כאילו הקריב עולה. קורא בפרשת חטאת, כאילו הקריב חטאת. מי שלומד תורה, לא צריך לא עולה, לא חטאת. אני יכול ללמוד, הוא אומר, בלף על כולם. הוא אומר שהוא שקרן. אז הוא אומר, אני יכול ללמוד, ובלימוד שלי אני לא צריך להקריב שום דבר. אז אתה אומנם בכור, תעבוד עבודות, אני בלי לעבוד, אני הולך. והגמרא אומרת, שאין התורה נקנית אלא במי שממית עצמו עליה. אז יום אומר, ויאמר עשיו, הנה, אנוכי הולך למות. אני הולך להמית את עצמי בעולה של תורה. רק תן לי לאכול, תן לי כוח, אני אלמד. ולמה זה לי בכורה? למה אני צריך בכלל בכורה? אני יכול ללמוד, והלימוד שווה כאילו אני מקריב קורבנות. אבל ויעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים, ועשיו במקום לשבת וללמוד, עם הכוח של האוכל שהוא אכל, מה הוא עשה? ויקום וילך. הלך סתם לעסקים שלו, לשגעונות שלו, ככה אומר הר"ן, הלך לחפש חתולים ברחוב, לא יודע מה, זה מראה איפה היא וזה עשיו את הבכורה, זה מראה שכל הבכורה, המכירה הזאת זה רק ביזיונות, זה לא בשביל שבאמת רצית ללמוד, והיא וזה עשיו את הבכורה. אבל רואים כאן דבר, וזה קצת לסיים, רואים מה תפס את, מה התורה מדגישה, אמרנו, חמש עבירות עבר עשיו באותו היום, מכל מה שה... והיא וזה עשיו את הבכורה, בן אדם נתפס לפי הדיבור שלו. מה אתה עושה? הדיבור של הבן אדם זה מעיד על הפנימיות שלו. עבר עבירות, נכון, יכול להיות שהעצר שלו שיגע אותו והוא נכשל. אבל יש אדם נכשל וקם בחזרה. אבל בן אדם שמבפנים, סולם הערכים שלו בכלל מעוות, הוא כולו שם משובש, הוא לא יודע את מה להעריך ואת מה לא. הוא מסתכל על נזיד עדשים, זה החיים שלו. ובכורה, עבודה, בשביל להיות קרוב, קרבת אלוקים, זה שום דבר. אז זה התורה מפרשת, זה ויהי בזה עשיו את הבכורה. תדע לך, כאן בן אדם נתפס. אם בן אדם אין לו ערכים נכונים, אין לו ערך לדברים רוחניים, אז שם הוא נופל. לפני 11 שנים, אז העלו את הארון של רבי חלפון, עליו השלום, זכר צדיק לברכה. כשהעלו אותו, הביאו אותו לכיסא רחמים, ולמחרת בבוקר לקחו אותו לישיבת לחבדה בירושלים, ואז שמה, סמוך לציון של הרב משאש בירושלים, עשו לו כבוד גדול, בא הרב עובדיה, אמרו שלו, בדלך עם הרב עמר,
רב עובדיה, כנראה, כשנקרא לבית צפון, הוא קנה את זה בשבילך. והעביד אותה... מה אתה אומר? זה לא ידע. כבוד גדול עשו לו. בהלוויה שלו, אז חמי סיפר, אני לא ראיתי את הסיפור הזה, אבל ככה חמי סיפר, אמר שבג'רבה היו יושבים התלמידים, כשהיו יושבים ללמוד, אז היו יושבים על מחצלאות. והגבאי, זה שהאחראי בבית הכנסת, היה קונה מדי פעם מחצלאות, יש בלי. פעם אחת היו רואים שהתלמידים, כשהם יושבים על המחצלת, אז הם היו קורעים אותה, ידיים עסקניות הם. אז הם כל הזמן שפשפים, שפשפים, קורעים. פעם, קונים חדש, עוד פעם, קונים חדש, עוד פעם. נמאס לו לגבאי. אמר להם, זהו, אני לא קונה. תשבו על מחצלות חתוכות, קרועות, תשבו על הרצפה מצידי. באו ואמרו לרבי חלפון, ככה וככה המצב, אם יש מחצלות קרועות, תלמידים לא יבואו ללמוד. קרא רבי חלפון, קרא לגבאי, אמר להם, אני מצווה עליכם שאתם תלכו ותקנו עכשיו מחצלות חדשות. ואם לא תקנו מחצלות חדשות, אני מוציא את הספרי תורה מההיכל, פורס אותם על הרצפה, ושישבו על זה ללמוד תורה. מה אנחנו צריכים ספרי תורה בהיכל והתלמידים משוטטים לנו ברחבות? זה מה שאנחנו צריכים? עושים ככה, שמעו את ההקבלה, ככה, אנחנו הולכים לקנות מחצלות. צריך להבין מה סולם הערכים. עשיו ביזה, לא היה לו ערך. הרב אומר להם, תשמעו, אין דבר שעומד בפני תורה. גם אם תפתח ספר תורה ותשב עליו, תלמד תורה. זה עדיף מאשר שיהיה ספר תורה בפנים ואין מי שילמד בו. זה סולם הערכים, שהאדם מעריך את הערך הרוחני שלו. אתה יודע, קודם כל תורה, קודם כל מצוות. יש, בן אדם צריך להתקיים, נכון? אבל אני לא נתנה תורה למלאכי השרת. אבל להחשיב את השגעונות שלו של עשיו, למכור את כל הערכים הרוחניים שלו, תמורת איזה משהו, זה ויהי ואיזה סבקן התורה אומרת, וזה בן אדם מתפרץ. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. וכן אדם על הקשה אומר, צד הקדוש ברוך הוא בזה כל זה ישראל, וכן אדם על המצוות שנאמר, ולא נחפש מה, תיקו, דין, תורה ויעדיר.